שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים במבחן שנערך בחורף תשע"ח לשאלון 801. הגענו לתרגיל 5 ואנחנו רואים שאנחנו בהסתברות וסטטיסטיקה. אז שימו לב, בטבלה שלפניכם מתוארת ההתפלגות של מספר הילדים במשפחה עבור כל המשפחות ביישוב מסוים. שם לב שבשורה הראשונה יש לנו מספר הילדים במשפחה, וזה מסודר לפי הסדר 1, 2, 3, 4. או 5 ילדים במשפחה, ובשורה הבאה יש לנו את מספר המשפחות, וכאן אנחנו רואים שזה משהו שהוא משתנה, 7, 12, 10, 8 ו-3. סעיף א', נתבקשנו לסרטט דיאגרמת מקלות, המתארת את התפלגות מספר הילדים במשפחה ביישוב. אז בואו נתחיל לפי הסדר, אני מקווה שאתם די מיומנים בזה. א', הדיאגרמה היא, אנחנו שמים לב שבגובה זה צריך להיות עד 12, אז אם זה נניח מספר המשפחות, נניח שזה יהיה 12, 10, 8, 6, זה יהיה 4, 2 ו-0. ויש לנו כאן את מספר הילדים במשפחה. זה או 1, או 2, או 3, או 4, או 5. אוקיי? ואז לפי סדר, נמלא כאן גם את המספרים כדי שיהיה ברור מה יש לנו כאן בכל מקום, ומספר ילדים 1 הוא מתאים ל-7 משפחות, קח צבע אחר, זה 1, 2 ילדים מתאים ל-12 משפחות, 12 משפחות סליחה, שלושה ילדים, 10 משפחות. ארבעה ילדים, 8 משפחות. ואנחנו רואים שיש 3 משפחות עם 5 ילדים. אז 5 ילדים זה נמצא כאן, שימו לב. סליחה, שלוש משפחות. פה זה צריך להיות. 3 משפחות, יש להם 5 ילדים. כן, ואפשר להוסיף כאן 3. אוקיי? ודאו שהכל בסדר. ל-1 מתאים המספר 7, ל-2, 12, ל-3, 10, ל-4, 8, ו-5 מותאם ל-3. סעיף ב' אומר לנו חשב את מספר הילדים הממוצע למשפחה ביישוב. סעיף ב', הממוצע הוא, מזכיר לכם שאת הממוצע אני אוהב לסמן עם הסימון המקובל X וגג, ואיך אנחנו חושבים זאת? אנחנו אומרים יש לנו 7 משפחות עם ילד אחד, אז זה 7 כפול 1, ועוד 12 משפחות עם 2 ילדים, ועוד 10 משפחות עם 3 ילדים, זה 10 פעמים 3, ועוד 8 משפחות עם 4 ילדים, 8 פעמים 4, ולסוף 3 משפחות עם 5 ילדים, אז זה 3 פעמים 5. וכל זה חלקי מספר המשפחות. שימו לב, למעלה זה בעצם מספר הילדים בסך הכל, ולמטה מספר המשפחות. בואו נכתוב לנו זאת. במונה.
יש את מספר הילדים בסך הכל. ובמכנה את מספר המשפחות הכולל. אוקיי, מאוד חשוב שתכתבו לכם הערות כאלה כשאתם לומדים, שתזכרו מה בדיוק עשינו. אז כמה משפחות יש לנו? אמרנו יש לנו 7 משפחות שיש להם ילד אחד, ועוד 12 משפחות עם 2 ילדים, ועוד 10 משפחות עם 3 ילדים, ועוד 8 משפחות עם 4 ילדים, ועוד 3 משפחות עם 5 ילדים. ואז אנחנו מתחילים לחשב. 7 כפול 1 זה 7, כאן יש 7 ילדים בקבוצה הזו, ועוד 12 כפול 2 זה 24, 10 כפול 3 זה 30, 8 כפול 4, 32, ו-3 כפול 5, 15 ילדים, כל זה חלקי, 7 ועוד 12, 19, ועוד 10, 29, ועוד 8, ועוד 3, יוצא 40. יש 40 משפחות בסך הכל, שימו לב, לפעמים כתוב מה מספר המשפחות הכולל, ולפעמים אתם תוכלו להוסיף פה סך הכל, פשוט לחשב 7 ועוד 12 ועוד 10 ועוד 8 ועוד 3, לכתוב כאן 40 וזה גם מספיק. נמשיך, הממוצע הוא 7 ועוד 24 31 ועוד 30 זה 61 ועוד 32 זה 93 ועוד 15 זה 108 ואני מחלק זאת ב-40, 108 חלקי 40, אתם יכולים כמובן לחשב במחשבון, 108 חלקי 40, זה 27 חלקי 10, ואם אני לחץ כאן, זה יוצא 2.7. ילדים למשפחה. בואו נדגיש זאת, זה הפתרון לסעיף ב', ונמשיך לסעיף ג', מה חציון מספר הילדים במשפחה, ביישוב, נמק, אוקיי? אז אנחנו רוצים בעצם למצוא מספר שחצי מהמשפחות יש להם מספר גבוה יותר של ילדים במשפחה, וחצי מספר נמוך יותר של ילדים במשפחה, ובואו נכתוב זאת. אנו מחפשים ערך שמחצית המשפחות בעלות מספר ילדים גדול ממנו ומחצית המשפחות בעלות מספר ילדים קטן ממנו. בדרך כלל אתם צריכים לדעת שהמיקום של החציון הוא נתון על ידי הנוסחה הזאת. אם יש לנו 40 משפחות, אז אני רושם 40 ועוד 1 חלקי 2. זה יוצא 20.5 וזה מרמז. אין באמת מיקום כזה, הוא רק מרמז לי איפה אני צריך לחפש את החציון הזה. עכשיו אם תשימו לב, אמרנו שיש לנו בהתחלה 7 משפחות עם ילד אחד, 12 משפחות עם 2 ילדים, כבר עברנו 19 משפחות, המשפחה ה-20 היא נמצאת כאן בעצם, ו-20.5 זה פה. אז זה אומר החציון הוא 3 ילדים. החציון הוא 3 ילדים. אוקיי, יש לנו בעצם 20 משפחות עם 3 ילדים
ופחות או שלושה ויותר, גדול ממנו או שווה לו, אני אוסיף כאן, גדול ממנו או שווה לו. וגם כאן, קטן ממנו או שווה לו. אוקיי? מותר שהחציון יהיה שווה, אבל זה מאוד חשוב לדייק. סעיף הבא, ד', מהו השכיח של מספר הילדים במשפחה ביישוב? ונמק, השכיח זה בעצם הנתון שחוזר על עצמו הכי הרבה פעמים, ואנחנו רואים שהנתון שחוזר הכי הרבה פעמים הוא בעצם שני ילדים. יש 12 משפחות עם שני ילדים. אז נכתוב, השכיח הוא הנתון שמופיע הכי הרבה פעמים. אוקיי? אז במקרה שלנו, השכיח הוא, אמרנו, שני ילדים במשפחה. זה בעצם הנתון שמופיע הכי הרבה פעמים. קחו לכם כמה שניות ודעו שבאמת הכל ברור לכם. אם למישהו יש שאלות בנוגע לפתרון שלי באחד הסעיפים, הוא מוזמן להגיב ולשאול. אם הכל היה ברור, אני אודה לכם מאוד אם תגיבו שהכל היה ברור. מאוד חשוב בסוף כל תרגיל לחזור, לראות שבאמת ענינו על כל הסעיפים, הכל נראה טוב. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו, אנחנו נודה לו מאוד תודה, להתראות בהמשך.